ברוכים הבאים לפאנל האחד במאי של תנועת מאבק סוציאליסטי. אנחנו מאוד מאוד שמחים לארח היום שורה של מנהיגות ומנהיגי עובדים בולטים, במיוחד מהארץ וגם מחול. אני שי גלי, אני רכז הפעילות האיגוד מקצועית במאבק סוציאליסטי, אני גם משמש כעורך דין בארגון כוח לעובדים, ואני אנחה את הפאנל היום. אז קודם כל, תודה רבה לכל הדוברות והדוברים ולכל מי שמצטרפים אלינו לשידור הזה בפייסבוק. ה-1 במאי, כמו שאתם יודעים, זה יום המאבק והסולידריות הבינלאומי של מעמד העובדים. מדובר ביום שאנחנו חוגגים בו את כל ההישגים שמעמד העובדים הצליח להשיג בעשרות ומאות שנים של מאבקים קשים ברחבי העולם. אבל זה גם יום של מאבק על מה שקורה כאן ועכשיו. יום של מאבק נגד ההתקפות של המעבידים הפרטיים ושל ממשלות הון, התקפות על תנאי העבודה ועל תנאי המחיה שלנו, ויום שבו אנחנו נאבקים גם למען פתרון של המשברים הכלכליים, החברתיים, הפוליטיים, הבריאותיים והסביבתיים שהמערכת הקפיטליסטית יוצרת, בעצם כדי לשמר את מרוץ הרווחים העיוור של האלפיון העליון ששולט בכלכלה הגלובלית. עכשיו, רגע לפני שאנחנו נתחיל בפאנל שלנו, תחת הכותרת משבר הקורונה, אסטרטגיית היציאה של מעמד העובדים, אני רוצה לתת לכם, לכל מי שנמצאים איתנו עכשיו בפייסבוק, הזדמנות לעזור ולהרחיב את ההשתתפות בשידור הזה, כדי להביא את השידור הזה ואת הקולות החשובים שאנחנו נשמע כאן ליותר אנשים. אז קחו רגע, תשתפו את השידור הזה, תשתפו בפייסבוק שלכם, בוואטסאפ שלכם, תזמינו עוד אנשים להצטרף אלינו לשידור. אני אבקש שמישהו ידביק עכשיו בתגובות בפייסבוק את הקישור שדרכו אפשר להצטרף ישירות לשידור, כדי שנוכל להגיע לעוד אנשים. ומעבר לזה, כדי להפוך את הפגישה הזאת ליותר חיה ויותר מעניינת, אני רוצה לעודד אתכם, להגיב, לתת לייק אם הקשבתם ושמעתם משהו שאתם מסכימים איתו, לרשום תגובות לדוברים השונים, לשתף דברים וגם לשאול שאלות. אנחנו נאסוף את הדברים וככל שהזמן יאפשר זאת, אני אפנה גם שאלות ואת הדברים שלכם לדוברים, לפאנליסטים שלנו בסבב השני. אז אוקיי, שוב, ברוכים וברוכות הבאות לפאנל האחד במאי, משבר הקורונה אסטרטגיית היציאה של מעמד העובדים. את האחד במאי הזה אנחנו מציינים בתוך משבר הקורונה, שעה שבכל העולם הממשלות והאליטות הכלכליות והפוליטיות מדברות ומובילות בפועל את מה שהם מכנים אסטרטגיית יציאה. כלומר, יציאה ממצב של סגר ושל השבתה של חלקים נרחבים בכלכלה, וחזרה לחיים של מסחר, של כלכלה, של חינוך וכיוצא בזה. אנחנו, גם אנחנו, העובדות והעובדים מהשורה, אנחנו גם כן רוצים לראות סיום של הסגר וסיום של הבידוד ואפשרות להתפרנס בכבוד. וזה בפרט נכון למעלה מ-1.1 מיליון מובטלים ומבקשי עבודה כאן בארץ, רק באפריל. אבל גם עובדים אחרים שהמשרות שלהם קוצצו עקב המצב, שהשכר שלהם הופחת, שהזכויות שלהם הופחתו, שמחסמים להם בימי החופש, כולנו רוצים לראות כבר סוף למצב הזה, והתחלה של אופק של חזרה לשגרה ולפרנסה וכו'. אני חושב שהרבה אנשים רצו להאמין וגם האמינו שבסיום התקופה הזו, הם יוכלו לחזור למקומות העבודה והדברים יסתדרו פחות או יותר. יהיה קשה, אבל עדיין אפשר יהיה לחזור לפחות או יותר מה שהיה. אבל די מהר, צריך לומר, הולכת ומתבררת תמונה שהיא שונה לחלוטין. השבוע יצא לי להשתתף באספה, בזום, של עובדי סופרבוס שמאוגדים בכוח לעובדים. אחד הנהגים תיאר את המצב במשפט אחד שלדעתי הוא ממש קולע. הוא אומר, מצד אחד הנהג חייב להתפרנס, ומצד שני דוחפים אותו לעבוד ולסכן את עצמו מבלי ששומרים עליו. ואני חושב שהמשפט הזה בדיוק ככה, מאות אלפי עובדים אחרים מרגישים. הם נכלאו בחל"ת עם תשלום דמי אבטלה שנמוכים באלפי שקלים לעומת השכר הרגיל שלהם, וזה בזמן ששכר הדירה, שהמחיר של מוצרי המזון וההוצאות האחרות נשארו בדיוק כפי שהיו, ובמקסימום קצת נדחו.
עכשיו, מאות אלפי עובדים, מיליוני עובדים בעצם נדרשים לחזור לעבודה בחסות אסטרטגיית היציאה של הממשלה. אבל אסטרטגיית היציאה לא כוללת פתרונות, לדוגמה של פרנסה חלופית, לעובדים שנמצאים בקבוצת סיכון, ואמורים לחזור לעבודה, לא לעבודה מהבית, אלא במיוחד לעבודה עם קהל וכולי, או במשרד, בקבוצתם של הרבה אנשים, אבל הם בקבוצת סיכון. אין פתרונות לעובדים עם ילדים קטנים, שמסגרות החינוך שלהם לא חוזרות לפעול כרגע, או לא באופן מלא. וגם התקנות של ההקפדה על בריאות והיגיינה בין מקומות העבודה עצמם, מה שמכונה התו הסגול, התקנות האלה מלאות בחורים. בתחבורה הציבורית לדוגמה, אין מחיצות בין הנהגים לבין הנוסעים. נוסעים עדיין נדרשים לעלות לאוטובוס ולשלם עם הרב-קווים שלהם ליד הנהג, מה שחושף את הנהגים לסכנה, ולכן הרבה מהם דורשים לאסור עלייה מהדלת הקדמית, גם אם זה כרוך בוויתור על תשלום לנוסעים כרגע, כי הבריאות צריכה להיות מעבר לאינטרס הכלכלי. במשרד החינוך, לצורך העניין, מאות אלפי מורות וגננות חוששות מתסריט של הדבקה, כי הם יהיו ביחד עם קבוצות גדולות של ילדים בחדר. בעצם הרעיון כאילו אפשר לשמור על ריחוק חברתי בתוך הכיתות ובתוך הגנים, נשמע תסריט דמיוני שנכתב על ידי מי שלא היה בכיתה או בגן ילדים מזה שנים ארוכות, במקרה הטוב, או שפשוט לא אכפת לו במקרה הרע. מחזירים אותנו לשגרה כדי להגן על האינטרסים של בעלי ההון ושל הכלכלה הקפיטליסטית, מבלי שנערך מבצע של בדיקות המוניות, מבצע כזה שיכול היה לצמצם מאוד את הסיכון לחשיפה למגפה ולהתפרצות של גל חדש של המגפה. מה שברור זה שאסטרטגיית היציאה לא נכתבה כשהאינטרס המנחה הוא הבריאות של העובדים והאפשרות שלהם לחזור לעבודה באופן בטיחותי ובריאותי, או לחלופין, ככל שזה עדיין לא אפשרי, להישאר בבתים, לא לחזור לעבודה, אבל להצליח להתפרנס בצורה הוגנת ובכבוד, כי יממנו להם לצורך העניין דמי אבטלה בגובה 100% או שכר בגובה השכר הרגיל שלהם, כדי שהם יוכלו לעמוד בכל התשלומים הרגילים שלהם. את כל זה, הממשלה שלנו החליטה לא לעשות, ממשלת ההון החליטה לא לעשות את הדברים האלה, ולחסוך בהוצאות שלה, על הגב שלנו, האנשים והנשים העובדות. וכרגע דוחפים אותנו לחזור לעבודה. אבל מה מחכה לנו בעצם כשאנחנו נדרשים לחזור לעבודה? המעבידים הפרטיים כבר מתכננים גל של קיצוצי שכר, גל של הרעות תנאים, גל של פיטורים, כלומר, גם אותם אלה שנמצאים היום בחלטים, לא בהכרח יוכלו לחזור לעבודות שלהם, והם לא דווקא ייראו כמו שהיו קודם. ולכן צו השעה, בין היתר, זה להתארגן במקומות העבודה, להקים ועדי עובדים חדשים, ובמקום שבו יש ועדי עובדים כאלה, להתחיל להתארגן, לדון אחד עם השני, לכנס אספות עובדים בזום, כדי לדבר על מה ההשלכות של המשבר, ואיך אפשר להתגונן מפני ההתקפה שצפויה עלינו. אסטרטגיית היציאה של ממשלת ההון, היא לא רק בפן של החזרה של המשק לתפקוד, אלא היא בעצם השלב הבא יהיה אסטרטגיית יציאה של תקציב המדינה. בדומה למעסיקים הפרטיים, גם ממשלת ההון ובאוצר כבר מתכננים ובונים את גל קיצוצים בתקציב שעומד להגיע בתקציב הקרוב ובשבועות והחודשים הקרובים, מה שככל הנראה עומד להפוך להיות קיצוץ של תקציבי הרווחה, קיצוץ בתקציבי החינוך, קיצוץ בתנאי השכר וההעסקה במגזר הציבורי ובכלל במשק. והתקופה הקרובה עומדת להתאפיין בזה שמצד אחד אנחנו צפויים לראות גל של התקפות על תנאי העבודה ותנאי המחיה של האנשים העובדים ואנשים העובדות, אנחנו צפויים להמשיך לראות את הניסיון להסיט את הזעם ממקבלי ההחלטות, מהפוליטיקאים שמקבלים את ההחלטות ומבעלי ההון שמקבלים את ההחלטות, להסיט את הזעם מהם אל עבר
המעסיקים אל עבר קבוצות אחרות בחברה, הערבים, החרדים, עובדי המגזר הציבורי. אבל בינתיים, לצד זה, אנחנו גם רואים שיש התחלה של מאבקים. ואני לא רוצה להרחיב בדברים, אני רק רוצה למנות כמה מהדברים, כמה מהמאבקים החשובים שראינו רק בימים האחרונים. ראינו את עובדי חדשות 13 מפגינים נגד ניסיון לקצץ אצלהם. ראינו את העצמאים הקטנים, ראינו את עובדי אל על, שהחברה מנסה להכניס יד לקופות הפנסיה שלהם כדי לממן את הצרכים שלה. אנחנו ראינו את המטפלות של המשפחתונים נאבקות על דמי אבטלה, ראינו את הרופאים המתמחים וכו'. ואתמול ראינו הפגנה של מאות מורות ומורים שיצאו כדי להגיד שהם לא מוכנים שידחפו אותם לכיתות ולסכן את החיים שלהם, הם לא מוכנים שיפילו עליהן ועליהם עוד עבודה ללא שכר. ולכן עכשיו אני רוצה להעביר את השרביט לאייל יבלונקו, שהוא עובד מערכת החינוך, מורה, חבר בהסתדרות המורים, והוא ידבר עכשיו ויספר לנו קצת על מצב במערכת החינוך. אז אייל, בבקשה. תודה, שי. אז כמו ששי אמר, באמת אתמול השתתפתי ביחד עם עוד חברי וחברות מאבק סוציאליסטי, וביחד עם עוד מאות מורים ומורות בהפגנה יחסית גדולה, גם יחסית להפגנות מורים בשנים האחרונות, ובמיוחד יחסית לתקופה הזאת. ועל מה הפגנו בעצם? אז זה שני דברים. הדבר הראשון זה שהפגנו למסר הפשוט שאנחנו מתחת לאלונקה כל השנה. רוצים לדחוף אותנו עוד יותר עמוק מתחת לאלונקה, ולהגיד לנו לעבוד בקיץ חינם, בלי שום כסף, בעזרת התירוץ בעצם שהלמידה מרחוק שווה כביכול 50%. אנחנו אמרנו שאנחנו עובדים עכשיו 200%, לא 100%, ואנחנו רוצים 100% שכר על העבודה הזאת. הדבר השני ששי גם מזכיר, זה חזרה נמהרת ולא מסודרת ללימודים שמשרד האוצר רוצה עכשיו, כדי להשתמש בנו בעצם בתור בייביסיטר, כדי להחזיר את המשק לפעולה. כשלא ברור אם עדיין בטוח לחזור בשביל הילדים, מבחינה בריאותית, ואין תשובות להרבה מאוד שאלות בסיסיות, כמו מה קורה עם החינוך המיוחד שכבר חזר בקבוצות עוד יותר קטנות בזמן הזה. מה קורה עם ילדים בדלת עד וב, עם הלמידה מרחוק שלהם? אני בתור מחנך דלת, אמור לחזור ללמד ילדים בכיתות א' עד ג', איך אני אמור להמשיך ללמד את הכיתה שאני מרחוק? לא ברור מה קורה עם כיתות בחטיבת הביניים, או עד כיתה י', שגם אותם לא רוצים להחזיר. אין תשובות לכל השאלות האלה, כי ברור שהממשלה מתייחסת אלינו בתור בייביסיטר, על זה בעצם הייתה ההפגנה, כי אותם לא מעניין לא חינוך ולא הוראה של הילדים, ובטח שלא הבריאות שלהם. צריך להגיד שההפגנה הזאת התארגנה בצורה אורגנית מהשטח, בהתארגנות של כמה מורים ומורות, שבעצם פתחו קבוצות פייסבוק, קבוצות וואטסאפ, קראו למורים להצטרף למאבק, וההפגנה הזאת התארגנה בעצם בצורה די ספונטנית בשטח. היו כמה דוברים ודוברות בהפגנה, כולל מהחינוך הממלכתי דתי וגם מהחינוך הערבי, וצריך לציין שהיו כפיים סערות בהפגנה של כל הקהל בעצם, כשהוזכר שבתי ספר בכפרים ערביים, כמו כפר מרר למשל, לא הסכימו לחזור ללמד ביום ראשון, כמו שמשרד האוצר רצה, בלי שיש תוכנית מסודרת, בלי שיש תשובות לכל השאלות. וכבר יש הישג ראשון להפגנה הזאת. היום 15 מועצות הודיעו שהם לא מחזירים את הלימודים ביום ראשון, כשיש כזה בלגן ואין תשובות לאף שאלה בעצם. זה כולל את עיריית תל אביב, שהודיע את זה היום. וצריך לציין שזה בעזרת לחץ מהשטח בעצם, בזכות בין היתר ההפגנה הזאת. אנחנו בהפגנה במאבק סוציאליסטי הבאנו את המסר שהמורות לא לבד, וזה מסר חשוב בתקופה הזאת, שהמאבק כזה נראה שהוא בבידוד, ואני אכנס לזה עוד מעט. איך עשינו את זה? אז דבר ראשון, ההתארגנות של התא הפמיניסטי באוניברסיטת תל אביב הגיעה, שיש חברה בארגון שחברה גם שם, ובעצם הגיעו לתמוך במורות. והדבר השני, רון, שהוא חבר בארגון, עלה לדבר בבמה הפתוחה, ודיבר על הדמיון בין המאבק הזה למאבק של עובדים אחרים, כולל העובדות הסוציאליות. וכמו שאמרתי, זה מסר חשוב בתקופה שהמאבק הזה נראה
ומרגיש מבודד, במיוחד אחרי שהתקשורת הצליחה אחרי הלאום שהיה על יפה בן דוד, אחרי שהתקשורת בעצם הצליחה להראות כאילו המאבק הזה הוא נגד ההורים או נגד קבוצות אחרות של עובדים. בהקשר הזה לדעתי ממש חשוב שדוברים ודוברות אחרות שיהיו פה בפאנל יצטרפו בעצם להסברה שעל תוספת עבודה בקיץ צריך להיות תוספת שכר. אני יודע שהאופוזיציה בהסתדרות כבר עשתה את זה, וזה חשוב מאוד. אנחנו זקוקים ממש לסולידריות במאבק הזה. והדבר האחרון שאני אגע בו זה שבהפגנה הזאת, אם נחזור אליה, היה מחסור ברור בהובלה של ארגוני המורים, של הארגונים שלנו, ארגון המורים והסתדרות המורים. אבל באותו הזמן יש התחלה של התארגנות מאוד מוצלחת, כמו שהסברתי קודם בשטח, וזאת גם הזדמנות להתארגן ביחד מורים ומורות בשטח כדי להפעיל לחץ על הארגונים שלנו ולדרוש מהם לפעול ביחד, לא להסכים ליום אחד של עבדות בקיץ, כי זה מה שזה, ולארגן אספות של מורים ומורות בשטח. כרגע זה כנראה יצטרך להיות בזום, כדי לדבר על מה צעדי המאבק הבאים, איזה צעדים ארגוניים צריך לנקוט, עד כדי אפילו שביתה, כדי לוודא שאנחנו לא חוזרים ללמד כל עוד זה בלי שכר, וכל עוד זה לא בטיחותי מבחינה בריאותית לילדים. תודה. תודה רבה לך, אייל, על הדיווח המעניין הזה, ועל באמת המון סולידריות לכל המורות והמורים שבתקופה הזאת לימדו בזמן שהילדים שלהם נמצאים בבית, ועשו ויצאו מגדרם בשביל להבטיח את כמה שיותר תמיכה ושגרה לילדים. אז המון סולידריות למורות ולמורים, ואנחנו נהיה לצדכם במאבק בהמשך הדרך. נמצאת איתנו גם יושבת ראש איגוד העובדים הסוציאליים, ויותר נכון איגוד העובדות והעובדים הסוציאליים, שענבל חרמוני. באופן אבסורדי צריך לומר, איגוד העובדים הסוציאליים נאלץ להיאבק בזמן האחרון כדי שהמדינה, מדינת ישראל, תכיר בזה שהעובדים הסוציאליים הם עובדים חיוניים בתקופה הזאת, שיאפשרו להם לתת את התמיכה ואת רשת הרווחה לאוכלוסיות המוחלשות שהתפקיד שלהם לסייע להם. ולדוגמה לקשישים או לנשים במצב של מערכות יחסים אלימות וכדומה, כשבתקופה הזאת הם צריכים את העזרה הזאת אולי יותר מתמיד. גם הפסיכולוגים והפסיכולוגיות בשירות הציבורי נאבקו על זה שגם בהם יכירו כעובדים חיוניים כדי להתמודד עם המשבר הנפשי שהבידוד גורר איתו. עכשיו, המשבר הזה הראה גם שהפרטה של שירותי הרווחה היא מסוכנת, כי בזמן חירום עמותות של מגזר שלישי פשוט הפסיקו לתפקד, בגלל התלות שלהם בתרומות, בגלל תקציבים שהם לא קבועים ותקציבים נמוכים וחוסר יציבות כלכלית. ככה לדוגמה, אלם, עמותת אלם, שמעתי, הגיע אליי הדיווח, שהעמותה הזאת שבדרך כלל עוזרת לנוער שנפלט לרחוב, העובדים שלה הוצאו לחל"ת. זה מראה שהשירותים של הרווחה חייבים את הגב של המדינה, והם חייבים להיות חלק מהשירות הציבורי. אבל גם שירותי הרווחה הציבוריים זקוקים למי שיגן עליהם, בראש ובראשונה עובדות ועובדי הרווחה המאורגנים והוועדים שלהם, וגם כלל העבודה המאורגנת שצריכה להתייצב לצד עובדי הרווחה ושירותי הרווחה שחייבים להמשיך לתפקד. ואני רוצה באמת להוריד את הכובע בפני כל העובדות והעובדים החיוניים, שביצעו את התפקיד שלהם ודאגו לבריאות שלנו ולצרכים הקיומיים של הציבור הרחב ושל אוכלוסיות המוחלשות. ענבל, קודם כל, כיף שהצטרפת אלינו. המשבר הבריאותי אולי נבלם בינתיים, אבל עכשיו אנחנו נצטרך לראות מה קורה הלאה. ומה שבטוח זה שהמשבר החברתי רק מתחיל. מה שאני רוצה לשאול, ואני חושב שגם הצופים שלנו מאוד רוצים לדעת, זה איזה רשת ביטחון חברתית קיימת היום בארץ לעובדים, לעניים ולקשישים? האם הממשלה העבירה מספיק תקציבים לצרכים האלה בתוכנית הסיוע שהם אישרו בחודש שעבר? איך צריכה להיראות בעצם תוכנית סיוע שתאפשר רשת רווחה, ומאיפה צריך לממן את הסיוע הזה לדעתך? האם זה צריך להיות על חשבון פגיעה בתנאי עובדות ועובדים במגזר הציבורי? ואם לא, אז מאיפה כן? אז עכשיו אני באמת מאוד שמח להעביר את
שרבית לענבל. תודה, שי. תודה, שי. עם כל השאלות ששאלת והתהיות שהעלית, אז צריך שעה וחצי, ואין לנו את זה. אז אני בכל זאת אשתדל לקצר. קודם כל שלום, ואחד במאי שמח. אני ענבל, אני עובדת סוציאלית 20 שנה, ובשנתיים וקצת האחרונות אני משמשת כיושבת ראש איגוד העובדים והעובדות הסוציאליות. כפי ששי תיאר בצורה מאוד מאוד נכונה, זה באמת מאוד מאוד אבסורדי, זאת אומרת, אנחנו בעצם מצאנו את עצמנו כאיגוד, אני קוראת לזה קצת נכנסים בנעלי המדינה, במובן שחלק גדול מהפעולות שלנו, כאיגוד מקצועי ביחד עם העובדים והעובדות הסוציאליות בישראל, היו לדאוג שבכלל השירותים החברתיים, תחת כל הגופים שהם קיימים, יש הרבה כאלה, אני יכולה להתייחס לזה עוד מעט, אבל בעצם לדאוג שהשירותים האלה ימשיכו להיות מתוקצבים, שהעובדים לא יוצאו לא לחל"ת וגם לא לחופשה כפויה. ובעצם זה בדיוק היה הדבר האבסורדי, כי את מצפה שהמדינה היא זאת, אני לא בכך כבר מצפה, אבל באופן תיאורטי אנחנו מצפים שהמדינה היא זאת שתגיד לקבוצות עובדים מסוימים, אתם חיוניים, אנחנו מצפים מכם להיות פה כי צריך, ואנחנו באמת מבינים שזו תקופה שבה, אם אנחנו מסתכלים נגיד על משפחה, באיזשהו מצב של מצוקה, שיש מתח אולי בין ההורים לילדים, משפחה שמקבלת איזשהו סיוע מהרווחה, שביומיום באמת עוזר ככה להחזיק את האף מעל המים, לאו דווקא מבחינה כלכלית, אני מתכוונת בכלל, מבחינת מערכות יחסים, מבחינת המתח, הלחץ, הפרטים שבפנים. ברגע שסוגרים את כולם באותו בית, כמו לכולנו, המצב הופך להיות יותר מוקצן, הוא לא משתפר. ולכן לנו זה היה ברור מהיום הראשון, שככל שהמשבר הזה הוא בריאותי, והוא בוודאי בוודאי כלכלי, לשני הדברים האלה, וגם לכל הדברים ששני הדברים האלה מגלגלים הלאה, יש משמעויות חברתיות. אבל מערכת הרווחה הציבורית בישראל הגיעה, וכשאני אומרת הציבורית, אני כוללת בזה גם את השירותים שהם מופרטים, שהמדינה מממנת אותם ומוציאה אותם למיקור חוץ. מתוך תפיסה שמבחינתי זה גם שירות ציבורי, הוא גם אמור להיות מופעל על ידי המדינה ולא במיקור חוץ. אבל בכל מקרה מבחינתי הוא שירות ציבורי. ובעצם כל השירותים האלה, גם תחת מערכת הבריאות יש עבודה סוציאלית, ותחת משרד הרווחה, וברשויות המקומיות כמובן, ותחת משרד החינוך, ובמסגרות חוץ ביתיות, ואנשים עם מוגבלות, וקשישים, ונוער, ואלימות, וכל הדברים האלה ועוד, כל המערכת הזאת הגיעה מורעבת למשבר הזה. נכון? אף אחד לא ידע שיהיה משבר בסדר גודל כזה. אבל לא קשה למצוא תיעודים, אני בטוחה שחלק גדול מהאנשים שגם צופים כרגע וחברי הפאנל, שמעו אותנו אומרים כבר כמה וכמה פעמים לאורך השנים האחרונות, מערכת הרווחה כן, היא נמצאת בקריסה. העובדים הסוציאליים הם בורחים מלעסוק בתפקיד הזה. גם אנשים שסיימו תואר ראשון, ולפעמים גם תואר שני, ובגלל העומס הבלתי נתפס, שלא מאפשר לעשות באמת את העבודה, ובאמת, כאילו המדינה נתנה לעובדים איזושהי אחריות, אבל היא לא מאפשרת להם לממש אותה. ויש בזה משהו שהוא מאוד מאוד מתסכל, וזה באמת איזשהו מכלול שקשור גם לשכר, גם לתנאים וסביבת עבודה. הרבה פעמים המקומות עצמם שבהם מקבלים קהל הם מאוד מאוד מוזנחים. יש הרבה אלימות כלפי עובדים ועובדות סוציאליות, מהרבה סיבות, אבל בייחוד אני מניחה שהכי קל להוציא את הכעס והעצבים והתסכול מהמערכת על הבן אדם שבעצם נמצא שם בתווך, העובד או עובדת הסוציאלית שמבחינת הפונה, מסמל או מסמלת את הממסד, מבחינת העובדת היא כמובן מנסה לעשות את המקסימום עבור וביחד עם הפונה, אבל יש שם איזושהי התנגשות במצב כזה שאין מספיק כלים, שיש עומס, שאין מספיק תוכניות בקהילה כדי בעצם להשקיע במשפחות, לפני שזה מגיע למצב קיצוני, שאז זה כבר כיבוי שריפות.
כל מה שתיארתי עכשיו, אני יכולה גם להמשיך בתיאור, זה ביומיום, זה לפני קורונה. מערכת שחסרים בה רק במחלקות של שירותים חברתיים של הרשויות המקומיות, מה שנקרא מחלקות רווחה, 800 משרות שעומדות ריקות שנה ושנתיים ושלוש, מחכות לעובדות שיאיישו אותן, את המשרות האלו. מה זה אומר? זה אומר שכל העומס של אותן משרות לא מאוישות, נופל על העובדים הקיימים, שבתורם זה נהיים עוד יותר מתוסכלים, כי יש להם עוד יותר עומס. ובתוך הדבר הזה, באמת להגיע לתוך משבר כזה, בתוך משבר כזה, אנחנו צריכים עוד כוח אדם, לא פחות. באה המדינה, ולא מצליחה להחליט, זה בייחוד הסרט. זה אפילו, זאת אומרת, אנחנו מצאנו את עצמנו, תשמעו, אני באמת אומרת, כי יושבים פה אנשים, יושבים וירטואלית, שאני בטוחה שיודעים פחות או יותר על מה אני מדברת, והדעות שלנו גם אולי קרובות ודומות, אבל אני חייבת באמת במובן הזה, ממש לשתף, שאחד הדברים שהיו הכי בולטים מבחינתי, כמי שמנסה להשמיע, ומצליחה גם, אני מקווה, גם את הקול של העובדים, וגם את הקול של האוכלוסיות שאנחנו עובדים איתם, כמובן לא לבד, עם צוות, עם צירים שמייצגים את העובדים, ועם הרבה עובדים ועובדות שפעילים באיגוד, ועוד ארגונים, אבל התדהמה היא בייחוד מזה שזורקים אותך, כל אחד זורק את האחריות על השני. זה באיזשהו מקום כבר, אתה כבר לא יודע מול מי אתה נלחם, וזה היעדר מנהיגות. זה משהו שהוא בולט בעיניי, וכמובן לא רק בעיניי, לאורך כל המשבר ולכל רוחבו, זאת אומרת, לא רק לכל אורכו. זה כל משרד, כל התחומים וכל משרדי הממשלה, בוודאי בתחום הכלכלי, לעתים גם נראה שבתחום הבריאותי, אולי לא רק לעתים, בוודאי בתחום המתכלל, ואני יכולה להגיד, כמעט ממקור ראשון, ממש ממקור ראשון, אין מנהיגות גם בתחום הזה של השירותים החברתיים, לא מבחינת אנשי המקצוע שבשטח, אלא מבחינת זה, שבאמת מי שיושב שם למעלה, למעלה למעלה, באמת בממשלה בסופו של דבר, זה לא אכפת לו. באמת לא אכפת להם האנשים שבקצה. תודה, ענבל. אני רק רוצה לשאול אותך בהקשר הזה בדיוק, הרי לפני משבר הקורונה, אתן, עובדות הסוציאליות, הייתם בעיצומו של מאבק נגד אלימות כלפי עובדות סוציאליות, שבעצם הבעיה הזאת היא חשפה, כמו שאת אומרת, בעיה יותר רחבה של שירותי רווחה שקורסים. והמאבק הזה גם היה אמור להיות ספתח למאבק על תוספות שכר ותקנים לעובדות הסוציאליות, שסובלות משכר מאוד מאוד נמוך וחוסר בתקנים, כמו שאת אומרת. אבל עכשיו, מדברת על חוסר מנהיגות, אבל אני חושב שכרגע מה שמסתמן להיות זה בדיוק להפך, שעומדת לקום ממשלה, ושהתוכניות הן בעצם לנסות לצמצם את הגירעון באמצעות קיצוץ בתקציבים החברתיים, כולל תקציבי הרווחה, וכולל פגיעה בתנאי העסקה במגזר הציבורי ו... בפרט, כולל העובדות הסוציאליות. אז מה שהייתי רוצה לשאול זה, האם האיגוד שלכם מתכונן לתסריט הזה, ואיך אפשר לנסות לנצח את המתקפה הזאת? התשובה הקצרה היא כן, אנחנו בהחלט מתכוננים. ואני אגיד ככה, זה שיש ממשלה, זה לא אומר שיש מנהיגות. גם עכשיו יש מי שמאייש את התפקידים, גם עכשיו יש לנו גם ראש ממשלה, וגם, זה לא העניין מי יושב שם, בסדר, זאת לא ממשלה יציבה וכדומה, כי כל המערכות בחירות, אבל הסיפור של מנהיגות זה משהו אחר לגמרי. זה האחריות המלאה שאתה לוקח על עצמך, במובן שאתה לא משאיר אנשים מבולבלים ובלי מענה, ואם אתה נותן את המענה, ורצוי שתיתן, אתה נותן אותו מאלף ועד תף. זה לא מה שקורה. מבחינתנו, קודם כל, כן, אני לאורך המשבר הזה, דרך אגב, אני כן אגיד רק את הסוף, שבהדרגתיות הצלחנו להחזיר את כל העובדים הסוציאליים, עוד לפני שעכשיו כאילו מתחילים כולם לחזור לשגרה, את הרוב הצלחנו להחזיר לפני, אבל באמת בזכות מאבק וגם חבירה לעוד גופים. אנחנו... היינו בעצם כבר אפילו במסע ומתן,
על הנושא של השכר, התחלנו בעצם דיונים עם האוצר. לגבי המוגנות גם כבר היו הסכמות, ואמורה לקום, הייתה ממש טרם הקורונה, יחידת הבטחה לאומית לעובדים ולעובדות סוציאליות, תחת משרד הרווחה, שזה מה שרצינו שיהיה, שזה יהיה מרוכב במקום אחד, ולא תלוי בכל מעסיק, אם הוא כן יכול או לא יכול, ולא חייב, וזה לא זה. הדבר שהפריע לנו עוד לפני הקורונה, זה המצב הפוליטי. אז זה לא רק שהעניין של הקורונה מעכב אותנו, אבל אני יכולה להגיד שכך או כך, לי ברור שהאסטרטגיה שלנו היא אותה אסטרטגיה. הטקטיקה תצטרך להיות כזו או אחרת. אנחנו לא יכולים לוותר, לא על שיפור תנאי השכר, כי אתם יודעים מה, אנחנו כאילו מדברים על תקנים, גם אתה הזכרת את זה, גם אני הזכרתי את זה, אבל אני אומרת גם לעובדים ולעובדות, כמובן הן מבינות את זה בעצמן. בשביל מה נריב על תקנים עכשיו, אם עובדים לא מאיישים מאות ואלפי תקנים שעומדים ריקים? אם אנחנו צריכים להתחיל ממשהו, אנחנו צריכים להתחיל מאלימות, כי זה עניין של חיים או מוות, ושכר. אחר כך יבוא הסיפור של התקינה. על אף אחד מהשלבים האלה אנחנו לא נוכל לוותר. כן קורונה או לא קורונה, ואני אגיד נהפוך הוא. אני חושבת, זה בטח לא יפתיע אף אחד או את הרוב, אבל אני חושבת שדווקא בתקופה כזאת, צריך באמת אנשים, אפרופו מנהיגות, שיכולים מספיק להרחיק ראות כדי לראות שהיום אפשר להיכנס לגרעון, היום אפשר להשקיע את הכספים באוכלוסייה מבחינה כלכלית ומבחינה חברתית, כדי לייצר פה משהו להמשך. גם אם אני היום, כמי שעומד בראש, אם אני שר או ראש ממשלה, לא זה שאגזור את הסרט של ההצלחה, כי צריך להשקיע היום כדי שמחר יהיה יותר טוב. וזה מה שהרבה פעמים חסר, והמשבר הזה פשוט שם את הכל בצורה נורא מרוכזת ומתומצתת. אבל בסוף זה הסיפור, שלא משקיעים בתחום של מניעה, שלא משקיעים היום בשביל לקצור את הפירות החברתיים והכלכליים, גם חד משמעית, והבריאותים בעתיד, אז אין מספיק אופק. ואנחנו, כאיגוד, לא נוותר על לייצר את האופק, גם עבור העובדים הסוציאליים דבר ראשון, כי מגיע להם פשוט לחיות בכבוד, לא כי הם קדושים, ועבור הפונים לשירותים, ובאמת עבור החברה הישראלית כולה, בגלל שחברה צריכה שירותי רווחה חזקים, ובכלל שירות ציבורי שהוא שירות לאזרח, חזק ומבוסס ואיכותי ומשולם טוב, ועם מרווח נשימה. תודה רבה ענבל על הדברים האלה, ושמענו כאן, איגוד העובדות הסוציאליות לא מתכוון לוותר, טוען שיש את הכסף ואפשר לממן את הדרישות הקריטיות האלה כדי לתמוך בשירותי הרווחה ובשכר של העובדות הסוציאליות. בלי להאריך יותר מדי בדברים, אני רוצה להעביר את השרביט כבר עכשיו לאמי וטורי, שהוא מזכ"ל משותף של ארגון כוח לעובדים, שמייצג 30 אלף עובדים ועובדות בארץ, בין היתר בתחבורה הציבורית, בהשכלה גבוהה ובשירותי החינוך והרווחה המופרטים ועוד. אז אהלן עמי, דבר ראשון אני רוצה לשאול אותך לגבי התוכנית הכלכלית חברתית של כוח לעובדים פרסם להתמודדות עם משבר הקורונה. בהקדמה לתוכנית אתם כתבתם, כוח לעובדים כתב, שההחלטה להשאיר את רוב הנטל הכלכלי של המשבר על הכתפיים של הציבור הרחב כדי לא לפגוע בהון של העשירים בחברה הישראלית זו בחירה פוליטית. אז קודם כל למה הכוונה? ושנית, איך כוח לעובדים מסתכל עכשיו על המדיניות של שלטון נתניהו לפני המשבר ובמשבר, תוכניות הסיוע במרכאות, ועל מה לדעתכם צריכים ארגוני העובדים להיאבק בתקופה הזאת? אז עמי, בבקשה, אני מעביר אליך. טוב, אז כוח לעובדים כארגון שרואה את עצמו לא רק ארגון עובדים עם מטרות לדאוג לוועדים שלו, שזה חשוב, אלא כארגון מאבק, פרסם תוכנית כלכלית חברתית, שאושרה כמובן על ידי הנהגת הארגון, טרם פרסומה, ובתוכנית הזאת אנחנו הצבענו על מקורות ועל מטרות, ועל הדרישה לסדר כלכלי חברתי צודק יותר, אחר ממה שקיים כרגע, לא מתוך נאיביות או מחשבה שהממשלה הנוכחית או
הממשלה שאולי תחליף אותה בעוד שבועיים, או הממשלה שקדמה לממשלה הנוכחית, קשובות לדברים האלו. הן לא קשובות, כל דבר שיושג, יושג מולן במאבק, אבל לפחות שאנחנו נדע לאן אנחנו רוצים ללכת, כי יעד, מטרה, חזון, הם כלים במאבק, וכך אנחנו רואים את התוכנית שלנו, ככלי במאבק. ויש בישראל הרבה מאוד הון, כ-4 טריליון שקלים, זה שווי ההון של תושבי ישראל, יותר ממחציתו בידי העשירון העליון, יותר משליש ממנו בידי האחוזון העליון, האנשים האלו יכולים לשלם, והם לא ישלמו. הם לא ישלמו כי הממשלה עובדת בשבילם ולא בשבילנו, ולא רק הממשלה הנוכחית, אלא גם זאת שקדמה לה, וזאת שקדמה לה, וזאת שקדמה לזאת שקדמה לה. ולא רק בישראל, אלא גם במקומות נוספים בעולם. ואנחנו כארגון עובדים, מנהלים גם את המאבקים הקונקרטיים בכל מקום ובכל ועד, אם זה בהשכלה הגבוהה מול משרד האוצר שניסה לכפות עלינו הסכמים קיבוציים בטווח של 3-4 שעות וסירבנו, ולא קרה כלום, השמיים לא נפלו והוועדים הגיעו בסוף להסדרים טובים יותר. אם זה במטפלות המשפחתונים שמנהלות כרגע מאבק קשה מאוד על זכויות אלמנטריות, כמו אפילו הזכות לקבל דמי אבטלה בתקופת חל"ת. אם זה הצהרונים שהושבתו, אם זה נהגי התחבורה הציבורית ששי הזכיר, שמתמודדים גם עם פגיעה בשכר וגם עם סיכון של הבריאות שלהם. וכל המאבקים האלה אנחנו מקיימים אותם ונצטרך לקיים אותם, ויש סכסוכי עבודה שהוכרזו, וסכסוכי עבודה שימומשו, ושביתות שתתרחשנה ורובן תקרנה, כנראה כבר במהלך החודש הקרוב, כי זה סדר הפעולות במאבק, אתה מזהיר, אתה מכריז על סכסוך עבודה, ואתה יוצא לשביתה ולכלים נוספים. אבל לצד כל הדברים האלו, ישנו גם המאבק הכולל, המאבק שהוא מאבק של כלל העובדים המאורגנים בכוח לעובדים, ובעצם של כלל ציבור העובדים, השכירים והעצמאים והכאילו עצמאים. והמאבק הזה הוא המאבק בהון, וכשאני אומר מאבק בהון, הכוונה היא למאבק בממשלה, כי הממשלה שלנו היא ממשלת הון. וההכנה למאבק הזה היא חלק גדול מהפעולות שאנחנו עשינו במהלך חודש אפריל. קיימנו אספות עובדים וירטואליות בגלל המצב, במספר גדול מאוד של ועדים, עד כה באספות השתתפו קרוב ל-1,500 חברי כוח לעובדים, אנחנו נמשיך עם האספות האלו גם במהלך השבועיים הקרובים, ואולי מעבר, אני מקווה שלא ירחק הזמן שנוכל לקיים אותם גם לא רק באופן וירטואלי. חלק מהאספות, כמו ביד ושם, ועד שניצב בפני קיצוצים לא פשוטים, כמובן הודיעו להם דקה אחרי יום השואה, היו באמת למעלה מ-250 עובדים באותה, או בשיא, באותה אספת עובדים, כלומר כמעט 30% מכלל העובדים ביד ושם, שנטלו חלק באספת עובדים אחת. ובאספות האלו אנחנו מדברים גם על המאבקים המקומיים, אבל גם על המאבק הכללי, גם על מה צריך לעשות במקום העבודה הספציפי שבו אנחנו נמצאים, אבל גם מה התמונה הכללית ומול מי צריך להיאבק באופן כללי. והחשיבות שאנחנו רואים בדברים האלו היא שכל עובד ינהל את המאבק שלו, אבל יבין שהמאבק שלו איננו נפרד, שהמאבקים האלו כולם מתכנסים ביחד למאבק גדול שאני מעריך ומאמין שהוא יגדל, והשנה הזאת והחודש הקרוב, אבל כל השנה, צפויה להיות שנת מאבקים, שנת מאבקים קשים, ואני מקווה שננצח ולו במשהו עם כל המאבקים האלו, כמובן בסולידריות מלאה עם איגוד העובדים הסוציאליים שאני מאוד מעריך אותו, אני מקווה שלא גרמתי נזק באמירה הזאת, ועם ועדים בהסתדרות וכוחות נוספים, חלקם איגודי עובדים, חלקם כוחות של תנועות חברתיות, מאבק סוציאליסטי, עומדים ביחד, לא חסר, מאבק על שינוי פניה של החברה שתפצח במקום הזה, ושתפצח במקום הזה, נתפצח כמובן גם מעבר לכבוד. אמנה,
אתה מדבר בעצם על שינוי הפנים של החברה הישראלית ושל חזון אלטרנטיבי בעצם לחזרה לאחר משבר הקורונה, ולא לחזור לשגרה שבו כוחות השוק והאינטרסים של ההון הגדול הם אלה ששולטים. אז אתה יכול לתאר לנו קצת מה העיקרים של הסדר החברתי האלטרנטיבי הזה, ומה עומד מאחורי התפיסה שארגוני עובדים צריכים לקדם שינויי עומק בכלכלה ופתרונות סוציאליסטיים, כמו לדוגמה מה שכוח לעובדים מציע, להלאים את התשתיות, תשתיות התחבורה, להלאים את משאבי הטבע. והאם התפיסה הזאת רלוונטית גם לארגוני עובדים אחרים, לארגוני עובדים אפילו גדולים יותר מכוח לעובדים? נשמח לשמוע בקצרה. א', אנחנו גם נכנסים קצת בוואקום, כי קשה להגיד שיש בישראל מפלגות שהן באמת מפלגות עובדים משמעותיות, יכול להגיד אולי על הרשימה המשותפת שהיא מייצגת ציבור פרולטרי, יכול להבדיל להגיד את זה על אגודת ישראל ויהדות התורה ועל ש"ס, עם הבעיות המאוד מאוד לא פשוטות של האופן שבו הן מייצגות את הציבורים שלהם. חשבתי לרגע שאני אוכל להגיד את זה על מפלגת העבודה של אמיר פרץ, טעיתי, אבל אז גם יש פה עניין של להיכנס בוואקום, אבל גם צריך להבין, ארגון עובדים הוא כלי פוליטי, הוא כלי פוליטי יותר ממפלגה, כי בניגוד למפלגה שהרבה פעמים יכולה אולי לשכוח את מי מייצגת, ואנחנו רואים לזה דוגמה בכנסת, או יכולה בעצם להתנהל כאיזשהו גוף שהוא בסך הכל בובה של בעלי ההון שנתנו לה ערבויות ומימנו אותה, אנחנו כארגוני עובדים, אנחנו מי שנמצאים בחזית המאבק המעמדי, אנחנו כלי של מעמד העובדים, ולכן אנחנו גם צריכים לתת ביטוי לצרכים הפוליטיים הכלליים והרחבים של איגוד העובדים, של ציבור העובדים. והתוכנית שלנו באמת מדברת על הלאמות, או עברה לידי הציבור, ציבור אולי אם ניקח מילה עברית לא לגמרי תקינה, גם של משאבי הטבע המובהקים, דוגמת הגז וים המלח והתשתיות, אבל גם הלאמה מחדש של כל השירותים שהופרטו, בחינוך, בבריאות, כשאנחנו, כמי שמאגדים הרבה מאוד עובדים מופרטים, חווים את החוסר תוחלת הזאת של קיום שירותים באופן מופרט ולא על ידי גופים ששייכים למדינה או שייכים לציבור, ואנחנו מדברים על מדינת רווחה אוניברסלית בהיקפים הרבה הרבה יותר גדולים ממה שקיים כרגע, והעלאת נטל המס על העשירון העליון, וכל הדברים האלו הם דברים שזה מתפקידנו כארגון עובדים להגיד, כי זה העובדים שלנו שסובלים מהיעדר מדינת רווחה, וזה החברים בארגון שלנו שנפגעים מזה שהכוח הפוליטי שנובע משליטה על תשתיות חיוניות נמצא בידי בעלי ההון, והתפקיד שלנו להיאבק בזה. לא רק להיאבק על עוד שקל במשכורת, שזה מאוד חשוב ומאוד פוליטי, אלא גם להיאבק על זה שהתנאים יהיו כאלו שהמאבקים הבאים יהיו אולי מוצלחים יותר וטיפה קלים יותר. תודה, עמי. בפייסבוק בינתיים אנחנו מקבלים קומנט שהרשתות הגדולות דרשו אלפי שקלים עבור כל עובד שהם יסכימו לחזור לעבודה. אנחנו מדברים על הרשתות רשתות גדולות שמעסיקות מאות, אלפי עובדים, רשתות רווחיות, וכמובן שהם גם לא הציעו, לדוגמה, לנדב למדינה אולי בעלות במניות שלהם, ואנחנו כבר יודעים שהממשלה כנראה הולכת להסכים לדרישה הזאת ולהעביר מיליארדי שקלים לעסקים גדולים, בזמן שדווקא שכירים ועצמאים, פרילנסרים, נשארים בלי התמיכה שהם זקוקים לה. אז תודה על ההערה הזאת בפייסבוק, ואנחנו נזכיר עוד הערות בהמשך, עוד תגובות מעניינות שיהיו לנו. עכשיו אני רוצה לנצל את ההזדמנות להזמין את כולכם, כל הצופות והצופים שלנו, להצטרף להפגנה שקורית מחר, במוצאי שבת, הפגנת המנותקים, בדרישה ל-100% פיצוי לסחירים ולעצמאים עבור תקופת משבר הקורונה. גם אנחנו, תנועת מאבק סוציאליסטי, נהיה שם גם כוח לעובדים, גם עומדים ביחד, גם גופים נוספים הצטרפו, בעצם יוזמים ומארגנים את ההפגנה הזאת. היא תקרה בארבעה מוקדים,
בתל אביב, בגן צ'ארלס קלור, בשעה 8:30, ובאותה שעה גם ברחבת העירייה בבאר שבע, ובמשביר הישן בירושלים, וב-9 בכיכר אונסקו במושבה הגרמנית בחיפה, ואני מאמין שמשדרים עכשיו גם את ההזמנה להפגנה הזאת על המסך שלכם, אז אתם יכולים לראות את זה. ולהגיע לשם חשוב מאוד. בנוסף, אנחנו גם מזמינים אתכם ואת הציבור הרחב לתמוך בקמפיין צודק מעין כמור של מטפלות המשפחתונים שמאורגנות בכוח לעובדים, שהן מועסקות כביכול כעצמאיות, אבל למעשה כל התנאים שלהם מוכתבים על ידי הממשלה, ולכן, מכיוון שהן מועסקות כעצמאיות ולא כסחירות, הן לא זכאיות לקבל דמי אבטלה, והמענק עצמאים שהן קיבלו בגלל הסכומים הנמוכים שלהן, הוא ממש ממש מגוחך, סדר גודל של 2,000 שקל, פלוס מינוס מה שהן צריכות להסתדר איתו. אז עכשיו הן יוצאות במאבק ובדרישה לשלם להן פיצוי על תקופת הקורונה, כי הן לא זכאיות לפיצוי אחר, ומה שאיגוד מטפלות המשפחתונים מבקש מאיתנו, הציבור לעשות, זה לרשום שלט, אני מגבה או מגבה ב-100% את מטפלות המשפחתונים, להצטלם עם השלט הזה ולשלוח אותו לארגון כוח לעובדים, לדף הפייסבוק שלהם, כדי לעשות קמפיין רשת ויראלי בהקשר הזה. אז נודה לכם אם תוכלו לעשות את זה. ועכשיו הדובר הבא שלנו יהיה חנוך לבנה. חנוך היה במשך המון שנים יושב ראש ועד עובדי הבנק הבינלאומי, והיום הוא משמש יו"ר סיעת צדק חברתי בבית נבחרי ההסתדרות. הסיעה שמשמשת בעצם כאופוזיציה, אופוזיציה יחידה להנהגת ההסתדרות בראשות ארנון בר דוד. אז שלום חנוך. וחנוך, אנחנו שומעים הרבה את הרטוריקה הזאת שהעובדים הם אלה שצריכים להיכנס מתחת לאלונקה כדי לעזור למשק. וזה גם היה הקו המנחה של יושב ראש ההסתדרות של בר דוד עד עכשיו, שהסכים להקריב את ימי החופש של המגזר הציבורי, ומאידך, הוא לא דרש להבטיח שכר מלא לעובדים במגזר הפרטי, שקיצצו להם את השעות, או שזרקו אותם לדמי אבטלה נמוכים, בחל"ת וכו'. אז מה לדעתך, חנוך, היה צריך לעשות יושב ראש ההסתדרות במצב הזה? איך אפשר, לדוגמה, לממן את הדרישה ל-100% שכר שהעשייה שלכם תומכת בה? והאם המדינה צריכה לחלק כספי סיוע גם לעסקים הגדולים והרווחיים? אז חנוך, אני מיד מעביר את רשות הדיבור אליך. שומעים אותי? מצוין. יופי. קודם כל, הערה לגבי האלונקה, כמי שהתנסה במסעות אלונקות, זה מעניין שרוב נותני העצות והקוראים להתייצב מתחת לאלונקה, זה מין כיתה כזאת של חפשים שמסתובבים, הם עצמם לא סוחבים את האלונקה, אבל הם בטוב ליבם מנדבים אותנו להיכנס מתחתי אלה, הרבה פעמים הם גם יושבים עליה. ומה שמדהיג באמת בתוך כל הסיפור הזה, בדימוי של האלונקה, שמי שרץ להתנדב ראשון, זה ארנון בר דוד. ולא רק, זו בעצם יכלה להיות שעתה הגדולה של ההסתדרות, שהיא יכולה תחת כנפיים של הארגון החברתי הגדול ביותר שקיים, לייצג לא רק את חברי ההסתדרות ולא רק את הסחירים, אלא גם את העצמאים הקטנים, ולייצג וגם את האנשים שלא מאוגדים בהסתדרות והם סחירים, ואת המסה האדירה של מובטלים, ושל אנשים בחל"ת, ובמקום זה משהו בעצם מעדיף, זה לשבת עם כמה מעסיקים עם החבר'ה, מה שקוראים, וקצת עם הממשלה, לסגור עניין, לסגור עניין בהכי פחות, הכי פחות בטיפול בהכי פחות, הכי מעט אנשים מבחינת המעגל הזה, שום מסר חברתי, שום מסר מלחמתי גם, כי מראש, תשמע, כשיושב ראש הסתדרות, כשהוא נבחר, מודיע כי הכרזת המלחמה הראשונה שלו, או הכרזת המנהיגות הראשונה שלו, זה כבר לא זמן לשביתות. זה כמו שר ביטחון חדש שמודיע, זה כבר לא זמן למטוסים,
זה גם לא זמן לטנקים. לא יודע, נעשה דיבורים. בוא ניפטר מכל כלי הנשק שלנו. אז אם אתה לא מוכן להילחם באמת, תפנה את המקום. כי בעצם אנחנו רואים עכשיו דברים נוראים ואיומים. לא צריך לחכות גם לעתיד, כן? לא צריך לחכות לעתיד במובן הזה של מה עושים מעבידים ואיך הם ממוססים עכשיו. ממוססים את הסכמי העבודה. והם כבר עושים את זה עכשיו. והם לוקחים תהליכים שהתחילו לפני כן, ושלצערי ההסתדרות לא נפקה בהם, הם היום תחת מעטי הקורונה מייצים אותם. גל הפיתורים הזה והחזרה ואי החזרה לעבודה יהיו הרבה יותר נוראים ממה שאנחנו חושבים. והוא היה צריך להוביל מאבק חברתי אמיתי, בלי פשרות. לא סיפורי אלונקה ולא מגפיים. מאבק חברתי אמיתי לא עשה את זה. לא עושה את זה. תודה, חנוך. אנחנו עכשיו באמת ניצבים בפני גל של חזרה לעבודה. והרבה מאוד עובדים חוששים בעצם שהחזרה שלהם לעבודה היא לא תהיה מלווה בעצם בהקפדה על תנאי היגיינה ובריאות וניקיון מספיקים כדי למנוע הדבקה נוספת. אתם, בעשייה של הצדק החברתי בהסתדרות, התחלתם מהלך של דאגה בעצם לבריאות של העובדים במקומות האלה. אתה יכול לספר לנו קצת מה עשיתם, מה גיליתם ומה אתם מתכוונים לעשות הלאה כדי להבטיח את הבריאות של העובדים? כל מה שקשור בנושא של חזרה לעבודה, אנחנו מגלים הרבה מאוד מעורבות, כי שוב אני אומר, לצערי, הסתדרות עצמה לוקחת חלק מינורי ביותר, באמת מינורי ביותר. הקמנו מוקד וקראנו לעובדים שחוזרים לעבודה, או שעבדו לאורך כל התקופה, גם עובדים חיוניים, גם כאלה ואחרים, שידווחו לנו על בעיות של בטיחות, בטיחות במובן הזה של מגפה, במקרה הזה. קיבלנו המון פניות. וגם קיבלנו את הפניות בכל מיני תחומים, החל משליחויות, בתי חולים, מפעלים גדולים, אפילו מוסדות פיננסיים, אפילו אולפני טלוויזיה שמשדרים, שלא שומרים שם על התקנות שמחייבות שמירה חברתית, ניתוק חברתי, גם במהלך העבודה עצמה. לא רק זה, אלא גילינו שציוד בסיסי ביותר של בטיחות שאנשים צריכים להשתמש בו כשהם באים לעבודה, המעביד לא מספק אותו. זאת אומרת, הוא לא רק שהוא לא מקפיד על חוקי הבטיחות, אתה, תשמע, כשאתה צריך מסכה, והמסכה הזאת צריכה להיות משהו סביר וטוב, ואתה צריך לשאת אותו עליך 8 שעות ביום, מסכה כזאת עולה כסף, עולה כמו שעה או שעתיים של עובד שכיר. והמעביד מצפה שהעובד יממן את זה, כמו שהוא מצפה, כנראה שפועל בניין יביא גם את הקסדה מהבית. הדברים האלה לא באים בחשבון, העמידה שלנו, הדרישה שלנו, וגם נפעל, נמשיך לפעול בנושא הזה, גם בעיכוב ניתור, וגם בדרישה כלפי רשויות החוק, שיכפו על המעבידים, גם לתת את ציוד הבטיחות, וגם לאכוף את תקנות הבטיחות בתוך מקום העבודה. זה לא רק בניינים, זה גם מגפה. תודה, חנוך. שאלה אחרונה, באמת... דיברת על זה שההסתדרות צריכה להיאבק, ואנחנו באמת לקראת מתקפה מאוד צפויה מצד המעבידים במגזר הפרטי, ומצד הממשלה החדשה על תנאי העבודה והמחיה של העובדים והעניים, אם זה בגלל פיתורים והרעות תנאים וקיצוץ בתקציבים חברתיים. אז אני רוצה לשאול אותך, כשאתה אומר שההסתדרות צריכה להיאבק, מה היא צריכה לנסות לעשות בתקופה הזאת, ולא רק מה... ארנון בר דוד צריך לעשות, כי לא בטוח שהוא ישתכנע ממה שנאמר כאן, אלא גם מה החלקים היותר מיליטנטיים, מה אתה מצפה מראשי ועדים, מאיגודי עובדים, מארגונים אחרים, מכל החלקים בעבודה המאורגנת שכן מסכימים, שצריך להיאבק ולא צריך למכור את המאבק מראש ולהניף דגל לבן, מה אתה חושב, מה האמירה שלך שצריך לעשות עכשיו? תראה, אני חושב שמה שאם אפשר להגיד טוב עשתה הקורונה במובן הזה, שהיא נתנה לכל אחד מאיתנו להבין את החשיבות הרבה מאוד של עבודה מאורגנת ושל מוסדות ציבור מתפקדים או מתפעלים, בניגוד להפרטות מטורפות. זה מביא אותנו לכל נקודה שאני באמת אומר לך, כרגע אני עוזב נושא הסתדרות, המסר הוא בעצם לכל עובד ועובדת במדינת ישראל. אתה חושב שאתה בטוח, עכשיו אתה כבר מבין שאתה לא בטוח במקום העבודה שלך,
ולא רק זה, אתה גם לא בטוח בתנאי העבודה הבסיסיים ביותר שלך, ובינינו אתה גם לא בטוח שהחוק יגן עליך במובן הזה. אני חושב שהדוגמה האחרונה של מה שיש לנו באל על, זה באמת פריצת כל הגדרות, אבל זה מסמל את רוח הדברים. מעביד, שולח יד לקופת הפנסיה של העובדים, ולמשוך משם למעלה מ-100 מיליון שקל. וההסתדרות מצדדת במעביד ולא בעובד. זה טירוף מערכות מוחלט, שוודאי לא ניתן לו לקרוא, וככל שידרש, נפעל גם משפטית וגם ארגונית, וגם נקרא לוועדים ולעובדים להתקומם נגד זה. אם ההסתדרות לא עושה את זה, יעשו את זה האנשים עצמם, העובדים, אלה שמממנים את ההסתדרות, את עסקני ההסתדרות. תודה לך, חנוך. רגע. עכשיו, אני רק רוצה להגיד לך, בנושא של אל על, שהפתרון הוא פשוט מעין כמותו. כמו שהפריטו את אל על ומכרו אותה לבעלון, שעכשיו בא להתבכיין כי יש לו הפסדים, בבקשה, אם המדינה פתאום מוכנה לתת ערבויות לאל על, על מנת שתקצץ בעובדים, למה ערבויות? קחי את אל על, הרי ממילא יש לך כבר מניית זהב שם, קחי את אל על, תלאימי אותה בחזרה, תודי לבן אדם שכתב פה דיבידנד שנים רבות, ושלום על ישראל. ואנחנו נטפל, כמו שמדינה צריכה לטפל, בחברה לאומית, בחברת טיסה לאומית, כפי שיש לה הרבה מאוד מדינות, ועוד מפעלים. תודה רבה, חנוך, על הסיום החזק הזה, בהחלט, ואני חושב שזה בהחלט צריך להיות קו מנחה, שהמשבר לא צריך ליפול על הגב של האנשים העובדים, אלא צריך לוודא שבעלי ההון הם אלה שלוקחים על הגב שלהם את המשבר הזה ולא האנשים העובדים, וכן, לא צריך לפחד להעלות את הדרישות כמו שכוח לעובדים אלה, וכמו שאתה עכשיו מציין, לדוגמה להעלים את אל על, ולהפוך אותה להיות חברת תעופה ציבורית, שתשמש, כן, עבור תחבורה בינלאומית, ותשמש את העובדים, לא למטרות רווח, אלא פשוט לטובת כלל הציבור הרחב. זה גם מה שאנחנו כמאבק סוציאליסטי היינו רוצים לראות, כמובן תחת פיקוח וניהול דמוקרטיים של העובדים באל על, ושל ארגוני העובדים, ושל ארגוני צרכנים וארגוני סביבה. אז זה, אני מאוד מאוד מסכים איתך, וזה מה שהיינו רוצים לראות גם בטווח היותר רחוק. אנחנו רוצים לעבור לדובר או הדוברת הבאה, אבל יש לנו פה איזשהו קושי טכני, אז אני רק, בינתיים אני רוצה לדבר איתכם קצת על קמפיין גיוס הכספים של מאבק סוציאליסטי. אנחנו בתקופה הזאת, כמו שאתם יודעים, גם כן ניצבים בפני קשיים לא פשוטים לממן את הפעילות של הארגון שלנו. בשוטף, מאבק סוציאליסטי מעולם לא לקחה אף שקל מאף פעל הון, מאף קרן הון, לא מהמדינה, לא מהממשלה, אנחנו תמיד מסתמכים אך ורק על הכספים של מעמד העובדים, כי מי שמממן אותך זה מי שמכתיב לך את מה אתה עושה, ואנחנו רוצים להיות נאמנים רק למעמד העובדים והעובדות, יהודים וערבים. ולכן אנחנו מסתמכים על דמי חבר שמשלמים פעילי התנועה, ועל תרומות די קטנות שמשלמים מי שתומכים בפעילות שלנו. בדרך כלל אנחנו מגייסים את רוב התרומות האלה באמצעות פנייה לאנשים ברחוב, בהפגנות, בשביתות, באירועים חברתיים כאלה ואחרים, שכרגע לא מתקיימים. ולכן גם התקציב שלנו מאוד נפגע. אנחנו מנסים עכשיו למעשה להחזיר את הארגון שלנו למסוגלות לחזור לשטח. כי אנחנו כבר רואים את החזרה של הפגנות, אנחנו כבר רואות ורואים את החזרה למאבקים של קבוצות עובדים, ואנחנו רוצים להיות מסוגלים להגיע לשם כדי לתמוך בהם. אז לדוגמה, יש מחר הפגנה. יש הפגנה ב4 מוקדים, אנחנו רוצים להגיע להפגנה הזאת, ואנחנו רוצים להגיע לשם עם שלטים, עם ציוד הפגנות, עם מגפונים, עם דפי הסברה וכו'. אז
מה שהייתי מבקש מכם עכשיו, אם אתם רוצים לתמוך בפעילות שלנו, אם הייתם רוצים לדוגמה לחזק את הנוכחות שלנו ואת המסר שלנו בהפגנה מחר, האם אתם מוכנים או יכולים לתרום אפילו תרומה צנועה, אפילו 15 או 20 שקלים יכולים לעזור לנו. בדף התרומות שלנו, המקבית הכללית שהצב לנו עצמנו זה יעד של 20 אלף שקל, אנחנו נמצאים כבר פחות או יותר בחצי הדרך, קצת מעבר לזה, אבל עדיין חסרים לנו כמה אלפי שקלים כדי להגיע לשם. אז אני יודע שהתקופה הזאת היא תקופה כלכלית קשה ומאתגרת עבור רבים מכם, אבל אם יש מי מכם שכן מסוגלים לתת תרומה, אנחנו, כל תרומה באמת תעזור לנו, ויש גם תשובות. תשימו לב, באתר התרומות שלנו, יש שם תשורות כמו חולצות, הרצאות, מנוי לעיתון שאנחנו מפיקים, ציורים של אומן שחבר בתנועה שלנו, ועוד. וזה רק, זה דברים שבעצם חברי התנועה שלנו עושים בהתנדבות, כדי לגייס כספים. אז אנא, תיכנסו לעמוד התרומות שלנו, ותנו לנו תרומה קטנה כדי לחזק את הפעילות שלנו. האם ג'קי נמצאת כאן איתנו? ג'קי, from England, are you here with us? Can you turn on your camera? Let's see, בוא נראה, אנחנו מחכים. אוקיי, אז אני רואה שג'קי כבר איתנו. אני אציג את השאלה לג'קי באנגלית, כדי שהיא תבין, ואני מקווה שכולכם תעקבו אחריי גם כן. Hi, Jackie. We know that health workers all around the world are on the front line of the struggle against the coronavirus pandemic. And this is especially the case in England, that was hit very hard, extremely hard, by the pandemic and, of course, by the decisions of the government. But we also know that nurses and doctors are struggling not only with the pandemic, but also with the lack of basic protection equipment, lack of hospital beds, lack of staff. And we understand that this is also the case in England with the public health system, the NHS, as well. How did it come to that? And also, I'd like to put it, it's not only in England, it's not only in Britain, the underfunding, the lack of budgets for healthcare is a phenomenon that is global. We see it systematically all around the world. Also in the most rich countries, in the most industrialized and rich countries. How come these countries in the West weren't ready for a crisis like that? And also, you are a trade unionist, you are representing health workers, you are a nurse yourself, and you are a member of the leadership of the public sector workers, Unison, in England. Can you tell us also a little bit about the role of the workers' organizations, the trade unions, along the recent years? What did you do to change this situation? So thank you, Jackie, for joining us to this meeting, and there you go. Well, hello, and thank you for having me. I want to start off by explaining a little bit about the situation that the National Health Service in Britain was in before the pandemic. We had gone through a decade of austerity. There were 100,000 staff vacancies in the NHS in England. 44,000 of those were nurses and midwives. So we went into it short-staffed and on a starvation diet. In terms of funding. And this is one of the reasons why healthcare workers in Britain haven't had access to adequate personal protective equipment.
There have been sort of chronic failures of the government to prepare. There was a study that was done a few years ago predicting the impact of a pandemic, and they failed to stockpile adequate volumes of personal protective equipment because they wanted to save money and keep costs down. But ultimately, it's not just the NHS in Britain. This is something that is taking place on a global scale. And it's not just about one government that's failed, although the British one most definitely has. It's systemic. And, you know, these are failures on the part of the market to act as an effective means to distribute goods and services. PPE, like anything in a capitalist economy, is produced on the basis that the producers are going to realise profit from it, not because it's what people need. So PPE has been produced and sold for profit, which means that now, in a situation where lots of people need it at the same time, the market can't provide it. It goes to the highest bidder, not to where it's the most needed. And these sorts of failings that have led to over 160 healthcare workers in Britain losing their lives. Across sort of the capitalist West, governments generally have had plenty of notice about the developing coronavirus pandemic, but have chosen to hope for the best, to hope that it wouldn't play out particularly badly in each national economy. And I think the reason for this is because the governments, national governments, really are nothing more than national administrators for capitalist system, and they're short-sighted by nature. But it's this short-sightedness ultimately that workers have paid for with their lives in the tens of thousands and up to the hundreds of thousands. We're talking about it like this is a past tense pandemic. The Prime Minister in Britain, Boris Johnson, said yesterday, you know, we're over the worst of it. But we don't know that. And, you know, in all likelihood, there will be a second spike of infections, a second spike of deaths, particularly if workers on the front lines are not protected, because workers on the front lines get the virus, carry it for weeks, passing it on to other workers, and then become infected at a later stage, because younger people, healthier people are much better at compensating. In terms of what the trade union response has been in Britain, and I speak here today in my personal capacity, I don't speak on behalf of my trade union Unison. By and large, the response has been a muted one. The leaders of the unions in Britain have generally made one or two statements to press about the need for PPE, and reminded workers that in Britain you do have the legal right to refuse to undertake dangerous instructions. So workers can technically refuse to work without PPE. What they haven't done is provided a national lead, a national response, and organised workers, given workers the confidence to organise and demand PPE, to demand safety and protection while they're in the midst of the crisis. Going forward, I think that the demand for increased wages for healthcare workers will have to go through trade unions, and actually that the fight for pay rise, particularly effective tests for coronavirus, and that's being rolled out on a for-profit basis, exploiting healthcare systems around the world. Ultimately, there needs to be public ownership of healthcare, and that needs to be controlled and managed
by the workers, but you know, we're socialists, we're trade unionists, and we're internationalists, and we can't prevent pandemic from having sort of such widespread damaging effects all the while that we operate on a for-profit basis, all the while that we operate on a capitalist system. So we need international organisation for a socialist transformation of society. Thanks, Jackie. You just finished on the point that there's a necessity for a socialist perspective, and yourself, you are a socialist, a member of the International Socialist Alternative, as we are in the socialist struggle movement. Can you explain in brief, maybe in 1 or 2 minutes, why is it important for trade unions, for workers' organizations also to take up a socialist perspective in this specific era? Can you comment on that, please? Sorry, so the question was, why should workers' organizations take up a socialist perspective? Yeah. Okay. I think it's important that workers' organizations recognize that they have to go beyond the confines of fighting for reforms within a capitalist system. Reforms are really important because winning reforms makes life better on a day-to-day basis, and it also gives workers confidence. But ultimately, reforms won can also be taken away from you. All the time that we have a system where there is a class of people who exist by exploiting the wealth, exploiting the labour of the great mass of working people, any reforms that we win will be temporary. Any reforms that we win will have massive conditions attached to them. And any reforms that we win, when capitalism as a system feels threatened, when profits are being undermined, those reforms will come under attack from the bosses. Thank you so much, Jackie, for joining us, and we really appreciate it. And it's an expression of the international character and solidarity of May Day. And we express our solidarity not only with the nurses and doctors in England and Wales, but with all the working class there. So thank you, Jackie. ועכשיו אנחנו נשמע דיווח קצר מאחות בבית חולים בלינסון, כאן אחרי ששמענו דיווח של ג'קי ברי, אחות טיפול נמרץ מאנגליה. אנחנו כבר עוברים בעצם לשיר מאור, אחות בבית חולים בלינסון. שיר, בבקשה. היי, אני שיר, אני אחות בבלינסון כבר שנתיים, לפני זה עבדתי במחלקות אחרות. רציתי לספר קצת את תחומי נקודי, אחרי מזלי שלי, אחראית במחלקה, שהיא סוג של ויתרה על הקידום שלה, שהיא פשוט פועלת למען התקינה במחלקה, ו... אנחנו נעבדת במחלקה שבדרך כלל העבודה היא מאוד נעימה, יש לנו זמן לשבת, זמן להיות לדבר עם החולים והמשפחות, אז זה נגיד בניגוד למחלקות אחרות שהייתי, שזמן להתפנות בעצם, או ללכת, או לשוחח, או כל מיני דברים כאלה בקושי היה, ואני אפילו זוכרת משמרות שאני אפילו לא ידעתי מי החולים שלי, רק זכרתי מי נחמד ומי בן אדם לא נחמד, זה מה שאני ידעתי על החולים שלי, בלי יותר מדי עומק רפואי שלשמו התכנסנו. בעצם בתחילת המשבר היה לנו גל גנבות בבית חולים של ציוד. אז התחילו, מה שנשאר מהציוד בעצם התחלנו
להחביא, וזה גם אומר שמחביא מהמשפחות שלוקחות, זה גם להפוך את הציוד לפחות נגיש לצוות, שזה כפפות נניח. שפתאום אני צריכה גם לזכור שתמיד יהיה לי בכיס, במקום שזה יחכה לי בכל נקודה. שזה מקשה את העניינים, וגם ציוד שאנחנו, מסכות שאנחנו מקבלים, אחת למשמרת מסכה פשוטה של המנתחים, שזה לפי התקן, אני לפני חודשיים, אם לא הייתי מחליפה בין חולה לחולה, וחולים שהיה צריך לי, ספציפיים שצריך להשתמש עם זה איתם, אז זה לא היה בסדר, עכשיו אני הולכת עם אותה מסכה יום שלם. לפעמים אני מוצאת את עצמי גם מתחלקת בציוד עם, עם רופאים ש, שאין להם, שהם לא בדיוק בתקינה של המחלקה, שהם בעצם רק באים לעשות תורנות, שזה לא בדיוק, גם זה לא בדיוק תקין. חולי קורונה של ממש אין לנו, יש לנו, מגיעים אלינו רק אנשים הם בסיכון נמוך, אז מבחינת זו אין איזשהו משהו שאני יכולה לספר על חולי הקורונה, כן יש את, את ראש הסתדרות האחיות, אילנה כהן, שלא ממש מוצאים אותה. כן הגיע בהתחלה איזשהו מכתב מההסתדרות, שאנחנו עכשיו נעבוד במשמרות יותר ארוכות, אבל ונקבל שכר אחר על נעבוד במשמרות של 12 שעות ועל 4 שעות האחרונות, אז בנוסף לכל התוספות שמקבלים במילא על אותה משמרת, אם זה משמרת לילה או שבת, אז עליהם גם נקבל עוד כמעט 50% על כל שעה כזאת, אבל שזה לא משמרות, לא שעות אקסטרה שנעשה, זה פשוט שנגיע פחות ימים, שפחות יהיה יציאות מהבית ופחות סיכויים להדבקה, וגם פחות הסעות, וכל מה שנלווה בזה. זה משמרות שדי קשה, שזה, אחרי זה, אני פשוט קמה מאוד מאוחר אחרי משמרת כזאת. אם נחזור לעניין של אילנה כהן, אז שוב, לא רואים אותה, הייתי מצפה שיהיה יותר נוכחות, גם לדבר איתנו, להראות מורל, וגם לעמוד על הזכויות שלנו, ועל מקרי דבקויות שיש, וחוסרים, ולדבר איתנו, כי זה, החוסרים זה לא רק בגלל שאנשים לוקחים, כי אנשים תמיד לוקחים מאיתנו בשגרה, אבל השאלה היא, כאילו, אבל עכשיו פתאום בודקים מי לקח וכמה לקח ולמה לקח. תודה שיר, אנחנו באמת תודה לך על הדיווח הזה, והיה לנו מאוד מאוד חשוב לשמוע קול של עובדות ועובדי הבריאות שנמצאים בקו הראשון. אנחנו עכשיו עוברים בעצם לסבב תגובות של הפאנליסטים המרכזיים שלנו, של ענבל חרמוני, עמי וטורי וחנוך לבנה. קיבלתי בינתיים דיווח קצת מההערות שקיבלנו בפייסבוק, אנשים שם הגיבו על הצורך בשינוי מערכתי של המערכת, לא להיכנע להיגיון של הקפיטליזם בתקופה הזאת, יש קריאות גם להעלמה של אלה, לדעתי בעקבות הדברים שלך חנוך, וגם להעלמה של חברות ושירותים נוספים בעקבות הדברים האחרים ששמענו כאן בפאנל. אבל הדבר שאני רוצה להפנות אליכם זה שאלה אחת שאני מבקש ששלושתכם תתייחסו אליה, זה מה ארגוני, כולכם דיברתם על, על הרצון לצאת למאבק, או הצורך יותר נכון, ההכרח לצאת למאבק בתקופה הזאת. ראינו כשיפה בן דוד נדחפה לעמדה קצת יותר לוחמנית, איך הלאום שלם, מתוזמר של משרד האוצר, של התקשורת, של כל האליטה הכלכלית עליה. ראינו איך משרד האוצר כופה הסכמים בהשכלה הגבוהה. אני רוצה לשאול אתכם, כשאתם מדברים על מאבק, אז מה ארגוני העובדים צריכים לעשות מחר בבוקר? האם אפשר להיאבק בתקופה הזאת לבד? ארגון עובדים אחד מול
המעסיקים שלו או מול המדינה, או שנחוץ פה איזושהי הערכות רחבה יותר כדי לוודא שאנחנו לא לבד מול כוחות הרבה יותר חזקים מאיתנו. איך אפשר בעצם לנצח במאבק הזה? כי אין ספק, ונראה לי שהוזכר כאן, שהמערכת הקפיטליסטית במשבר מאוד חזק, הרצון להפיל את המחיר של זה על מעמד העובדים הוא מאוד קשה, ואנחנו בסימן שאלה. עלה גם עכשיו סימן שאלה על שביתה כללית, אבל אני שואל אתכם בצורה הכי קונקרטית, איך אפשר לנצח ומה העבודה המאורגנת צריכה לעשות את זה. ענבל, אני מעביר את רשות הדיבור אלייך. בואו נוריד אותך מהמיוט. יופי, בבקשה. רגע. אז אני באמת אענה בצורה מאוד מאוד קונקרטית. המאבק שלנו עכשיו, כמו שאמרת, היה להחזיר דבר ראשון, את העובדים שיצאו לחופש, להחזיר אותם דבר ראשון לעבוד, לתפקד. המאבק שלנו עומד להיות, להמשיך להיות בעצם, כמו שאמרת, גם על המוגנות, שזה משהו שהוא באמת, בשבועות הקרובים אנחנו נצטרך לחזור אליו. אני, לצערי, אנחנו כבר בשבוע האחרון היו שני מקרי אלימות מאוד מאוד קשים, כלפי עובדות סוציאליות לחוק נוער, וזה לא שזה, לצערי הרב, זה לא מפתיע, זה פשוט מאוד מאוד עצוב וכואב, וזה משהו שאנחנו צריך לעשות, וגם המאבק שכר שאנחנו כבר היינו במצב, ממש טרום הקורונה, שהיינו בסבב הופעות סתם, עם המודל שכר שהכנו, סבב של אספות עובדים ברחבי הארץ, וסבב גם הסברות וגם אספות לשמוע את העובדים ולקבל מהם פידבקים, שוועדת שכר שיפצה באמת את המודל ושנהיה מוכנים הכי טוב שאפשר, כולל זה שכבר באמת, כמו שאמרתי, גם התחילו דיבורים עם האוצר. ולזה אנחנו נצטרך לחזור, ואני יכולה להגיד עלינו כן, באופן ספציפי, כי אני חושבת שאנחנו כרגע בשלב, שאנחנו, העבודה המאורגנת בשלב, שהיא יכולה בהחלט להפגין סולידריות בתוכה, אבל יש עדיין משמעות גם למאבקים, שמאבקים, שוב, אני אתן דוגמה, בין אם זה בפרופסיות של מערכת הבריאות, ובין אם זה בשירותים החברתיים באמת, ובין אם זה במערכת החינוך, ובשלב הזה אני חושבת שצריכים להירקם קשרים סולידריים, זה כמובן לא אומר שלא כל ארגון יקדם, כמו שאתה אומר, אנחנו מחויבים לייצג כמובן את האינטרסים המיידיים של העובדים והעובדות שאנחנו מייצגים, ואת זה דרך אגב, כבן אדם דווקא שמאוד מחובר לרעיונות מאוד גדולים, אני מודה שאני הרבה פעמים צריכה ואני עושה את זה, אני מזכירה לעצמי, שבסוף אני down to earth, ואין פה מילים גדולות, יש פה to deliver את מה שבשבילו נבחרתי, ואת מה שהצגתי שעבורו אני אאבק, וזה אומר, דבר ראשון, לדאוג לאינטרסים המיידיים של העובדים, של השירותים החברתיים, של הפונים, וכמובן להיות סולידרית עם עוד ארגוני, עם עוד ארגוני עובדים. אנחנו תוך כמה שבועות נצטרך להתניע התחלה של מאבק, שתהיה לו כנראה איזושהי אסקלציה, אלא אם כן, ישבו לדבר איתנו, ואז המאבק ידחק קצת כשיפסיקו לדבר איתנו. תודה רבה, ענבל. הדובר הבא שלנו יהיה עמי, אני מבקש שתתייחס באמת גם כן, גם כן לאותה השאלה. טוב, אני אגיד שלא תמיד יש לנו את הברירה לאור המצב שבו הארגון עובדים הגדול יותר במשק מונהג ולא בפעם הראשונה בתולדותיו, באמת קשה לחשוב מתי זה היה אחרת, על ידי הנהגה שלא מבינה את התפקיד המעמדי שלה ולא מבינה את התפקיד ההיסטורי שלה. ואנחנו לא נוכל רק בגלל ש
ההסתדרות איננה לוחמנית, להחליט שאנחנו לא נעשה כלום. אנחנו אמנם היינו שמחים להיות גדולים יותר מכפי שאנחנו, אבל את המיטב שנוכל לעשות ביכולות שלנו, אנחנו נעשה. ואנחנו גם חושבים שהמאבק הכללי הזה בסופו של דבר הוא קשור והוא אחראי כלפי העובדים שאנחנו מייצגים, כי בלי שיהיה מאבק ציבורי רחב, כל המאבקים המקומיים של הוועדים השונים יהיו הרבה הרבה יותר קשים. זה דבר אחד לנהל מאבק במצב שישנה אווירה שעל המעסיקים קיים לחץ, וזה דבר אחר לנהל מאבק במצב שבו המעסיק מרגיש שכל גזרה שהוא יפיל היא תעבור, והכי הרבה יהיה לו קצת בעיות עם הוועד, ינסה קצת לקופף להם את הידיים, ובסוף הם ישברו כי הם יהיו לגמרי לבד. אז אני בהחלט כן בונה על שיתוף פעולה, אם נקרא לזה הכוחות היותר לוחמניים בתוך ההסתדרות, אבל את מה שצריך לעשות אנחנו נעשה, ומפה החשיבות של כל אותם דברים שהם אולי לא הקלאסיקה של פעילות של ארגוני עובדים, אם אני מדבר על הפגנות ואם אני מדבר על על תוכניות, אם נדבר על קמפיינים ציבוריים, אבל זה חלק חשוב מאוד בדברים שאנחנו חייבים לעשות. אני שמח לומר שיש לי הרגשה שהוועדים של כוח לעובדים, כמעט כולם מבינים את זה, כולל גם לא מעט עובדים באספות העובדים שאנחנו עורכים בימים אלו, ואני מניח גם שבמידה רבה, ככל שהמאבק שלנו יהיה מוצלח, באיזשהו שלב הוא גם יפעיל את הכוחות היותר שמרניים. הזכרת את יפה בן דוד, את הסתדרות המורים, ארגון שאיננו ידוע במיליטנטיות שלו, שפעל קצת אחרת ב3-4 שבועות האחרונים, ואני חושב שזה קשור בין השאר לעובדה שהאווירה הציבורית היא לפחות בחלקה אוהדת למאבק. כמובן שישנם תמיד אלו שכל הזדמנות להיכנס בעובדים בשבילם זה משהו שקשה לוותר עליו. שי, אתה מושתק? סליחה, מה שאמרתי זה שאני מעביר את רשות הדיבור לחנוך, וחנוך, אתה מוזמן. אוקיי, שומעים אותי? כן. תראה, באופן טבעי, ודאי שמה שחשוב זה מה שהדוברים לפניי אמרו. צריך סולידריות בין ועדים, אפשר גם להתחיל את זה עם ועדים ענפיים, כי הגזרות הם מעבידים משתפים פעולה, וצריך, זה מתבקש ואפילו מהר, שבעדים ישתתפו פעולה. אני אומר את זה גם בלי הנהגת ההסתדרות. יחד עם זה כך, יש לנו תפקיד גם בהסתדרות עצמה, ולדעתי, גם בתוך בית נבחרי ההסתדרות, יש שם לא מעט סיעות, שהן היום סיעות קואליציה, אבל יושבים שם אנשים עם שכל, ומבינים את הצרה הגדולה שמתרחשת עלינו, בעיקר בגלל הפסיביות של ההסתדרות, בעיקר עם שיתוף הפעולה הלא ראוי הזה עם מעסיקים על הגב של העובדים, ואני מאוד מקווה שנצליח ליצור איתם איזושהי חזית, שגם אם היא לא תביא למהפכה מיידית בהסתדרות, היא לפחות תועיל לעובדים, היא תדחוף את ההסתדרות לכיוונים קצת יותר אקטיביים של פעילות, לקחת את ההנהגה, החלום הגדול הוא כמובן לקחת את ההנהגה של כל המאבק החברתי ולהוביל אותו בכיוון הנכון, זה בעצם התפקיד של ההסתדרות, שם בתוך ההסתדרות נעשה את זה, יחד עם כך אנחנו נמשיך לפעול ולתת ככל יכולתנו, גם הכלכלית, גם המשפטית, וגם תרומת כוח האדם והזמן שלנו, לעזור לתנועות שמתארגנות גם חוץ פרלמנטריות במובן של פרלמנטים של מקומות עבודה, אבל גם עובדים בודדים, וללכת עם זה קדימה, כי אנחנו נמצאים לצערי בתוך מלחמה גדולה מאוד, זו מלחמה, ואין לנו זמן לנוח כרגע, וצריך להוביל את זה, ומישהו צריך לעשות את הדבר.
תודה רבה לחנוך לבנה, ותודה רבה לכל המשתתפות והמשתתפים בפאנל. אני רוצה להגיד שאנחנו רצינו לארח גם את אמר אבו סמן, חבר ועד אגד תעבורה, שנהגים שמאורגנים בכוח לעובדים, ותושב מחנה פליטים שועפאט במזרח ירושלים, שלצערנו כנראה בגלל קושי טכני לא הצלחנו להעלות אותו היום, אבל אנחנו מחכים להזדמנות הבאה לארח נציגים של הנהגים, אולי באספת שידור דומה כזה בהמשך. ואני גם רוצה להביע סולידריות עם העובדים והעובדות, העניים והצעירים בשטחים הפלסטינים במזרח ירושלים ובגדה המערבית וברצועת עזה, שמתמודדים כמונו עם משבר בריאותי ומשבר כלכלי, שמוחרף עוד יותר על ידי בעצם המערכת של שליטה צבאית, של כיבוש צבאי, חונק, שחנק במשך שנים את הכלכלות שלהם ואת מערכות הבריאות והרווחה שקיימות שם וקורסות לחלוטין. אני חושב שגם אפשר לראות במשבר הזה, גם במשבר הבריאותי הזה, וגם בהקשר של המשבר הסביבתי, וגם במשברים אחרים, כמה שהמערכת שלנו היום היא לא לאומית. בעיה שקורית במדינה אחת משפיעה כמעט אוטומטית על מדינה אחרת, בוודאי ובוודאי השכנים שלנו. ולכן זה אינטרס שלנו, עובדים כאן בארץ, לגלות סולידריות ולהסתכל על הדברים ברמה הבינלאומית, ולחתור לסדר חברתי אחר באזור שלנו, של שלום ורווחה וצדק חברתי בכלל האזור, לא של כיבוש, מלחמות וניצול. אני רוצה לצאת עם המסרים המיידיים. המסר המיידי שצריך לצאת איתו מכאן זה שמאוד חשוב בתקופה הקרובה להתארגן בכל מקום עבודה, כי לבד אנחנו חלשים מול המעסיקים, מול הבוסים, שיכולים לעשות בנו כמעט כל מה שהם רוצים. ביחד יש לנו כוח לתת פייט חזרה, ולנסות להשמיע את הקול שלנו, העובדים והעובדות, ברמת מקום העבודה. במקומות שכבר יש עובדים, וגם במקומות שעדיין אין, לכנס אספות, גם בזום, הדוגמה של כוח לעובדים שהצליח לכנס אספות, עובדים בתקופה הזאת באמצעות הזום, כולל אספה עם 200 עובדים ביד ושם, היא דוגמה מדהימה. וגם בהסתדרות וגם בארגוני עובדים האחרים צריכים לאמץ את הדוגמה הזאת, לאפשר לעובדים לדבר אחד עם השני, לאפשר למנהיגי העובדים לפרוס בפני העובדים תוכנית למאבק כדי לצאת. הלאה, מחר חשוב שוב, כמו שאמרתי, להגיע להפגנה בתל אביב, בחיפה, בבאר שבע ובירושלים. הפגנת המנותקים, חשוב לתמוך בקמפיינים ובמאבקים, כולל של המטפלות משפחתונים. וכשאנחנו יוצאים למאבק, זה חשוב שאנחנו נסמן את מי שכן אשם במשבר הזה, את בעלי ההון הגדולים, את הפוליטיקאים שבכיס שלהם, את האליטה הכלכלית והפוליטית, את האחוז אחד מהאוכלוסייה שיש לו את הכסף, ואם נטיל עליו מס, לדוגמה, מס רכוש, כדי לממן את הצרכים הכי בסיסיים שלנו בתקופה הזאת, זה יכול להקל את הסבל של כל כך הרבה אנשים בתקופה הזאת. אנחנו צריכים דרישות שלא מקבלות את ההיגיון של השיטה הקפיטליסטית. דובר כאן על דרישות להעלמה של משאבי טבע. כן, אנחנו צריכים להעלים את משאבי הטבע, אנחנו צריכים לא לתת כסף, לא להזרים כסף לחברות, למעסיקים הכי גדולים במשק, שמעולם לא ססו לחלק איתנו את הרווחים שלהם, אבל עכשיו רוצות לחלק איתנו את ההפסדים שלהם. אנחנו לא צריכים לעשות את זה בלי לקבל שליטה. המדינה לא צריכה לממן אותם. אנחנו צריכים בעלות ציבורית, כולל על הבנקים, שבתקופה הזאת מעלים ריביות, ובעצם כדי לשמר על הרווחים שלהם, אבל גורמים לבעיות מימון רציניות עבור אנשים עובדים ועבור עסקים קטנים. אנחנו צריכים מערכת בנקאות ציבורית, שתנועל לא בשביל הרווחים של הטייקונים ששולטים בבנקים, אלא בשביל כאמצעי, שישמשו כאמצעי מימון לציבור הרחב ולהניע מחדש את הכלכלה שלנו על בסיס אחר, על בסיס של טיפול במשברים החברתיים, במשברים הכלכליים, במשברים הבריאותיים ובמשבר הסביבתי. גם בהקשר של הקורונה וגם בהקשר של המשבר הסביבתי, הקפיטליזם הוכיח שהשוק הקפיטליסטי לא מסוגל להתמודד עם המשבר. אנחנו צריכים את בעלות ציבורית
בעלות ציבורית וניהול דמוקרטי של הציבור הרחב. אם אנחנו נקבל את ההיגיון של הקפיטליזם, שאין ברירה אלא לקצץ ואין ברירה אלא לפטר, כי צריך לדאוג לרווחים של מי שיושב היום בראש הכלכלה, אנחנו בעצם מקבלים את ההיגיון שדוחף למטה את תנאי העבודה ותנאי המחיה שלנו. ולכן בתקופה הזאת, פרספקטיבה סוציאליסטית לארגוני העובדים היא הכרחית הרבה יותר מאשר מה שהיה בתקופות רגילות. וכשאנחנו מסמנים מי השם, וכשאנחנו מסמנים שיש אלטרנטיבה, ככה אנחנו גם יכולים למנוע מאותם פוליטיקאים ציניים להשתמש בשיטה של הפרד ומשול ושל צעיר לעזאזל. כמה קל זה בשבילם כשהם יכולים לסמן את הערבים או את החרדים או את עובדי המגזר הציבורי או את המורות, הם כמי שאותו צריך לסנוע ולהתנער מאחריות. אם ארגוני העובדים באים ומראים מי באמת השם ומי אחראי ומאיפה אפשר למצוא את הפתרונות, אנחנו ככה יכולים גם לבנות סולידריות בינינו ולהתנגד לכל צורה של הפרד ומשול, גזענות, אפליה וכו'. אז אנחנו, אם באמת בשביל לצאת מכאן בדברים הכי קונקרטיים, אנחנו צריכים לשתף פעולה בינינו, אני מסכים עם הנקודות שעלו בהקשר הזה, כל ארגון צריך להיאבק על הדברים שלו, כמובן, על תנאי העבודה שלו, אבל נדמה לי שבתקופה הזאת חיוני והכרחי לכנס מטה מאבק אולי רחב יותר, כדי שנוכל לתמוך אחד בשני, אם זה בתקשורת, ואם זה בהפגנות, ואם זה בשביטות ובמאבקים אחרים. זה מה שאנחנו מציעים בתקופה הזאת. לכל מי שהצטרפו אלינו בשידור הפייסבוק הזה, תודה רבה. תודה רבה שהצטרפתם. אנחנו גם נעלה את זה להקלטה, שתתפרסם ביוטיוב ובפייסבוק מאוחר יותר. תודה רבה לדוברות ולדוברים שהקדשתם לנו מהזמן שלכם ביום שישי אחר הצהריים. אם אתם שם בקהל הרחב, אם הסכמתם עם מה שאנחנו אומרים, אם אתם רוצים לשמוע יותר, תצטרפו אלינו, תפנו אלינו למאבק סוציאליסטי, ניתן לכם יותר מידע על מה עוד אנחנו אומרים, מה עוד אנחנו עושים, ואם אתם עדיין לא בשלים להצטרף, אבל אתם מעריכים את מה שאנחנו עושים, אתם רוצים שהמסר הסוציאליסטי ימשיך ויקה גלים גם הלאה, יגיע לעוד אנשים, תנו תרומה, תיכנסו לעמוד התרומות שלנו דרך האתר, ותעזרו לחזק את המסר שלנו. אז אחד במאי שמח, יום מאבק, יום של סולידריות, תודה רבה לכולם, ונתראה באירועים הקרובים.